המדינה עקבת אחריי לכל מועדון שמעת שפתחנו שולחן עם פטרון ואת נעמדת לי מול הפרצוף פעמים עליך את רוקדת חשוף אל תנסי כי אני לא בוזר פעמים את היום דוגמנית של שנל עושה כל הערב עיניים יש לי אישה מחכה לי בבית מאמי אני לא מחפש בעיות אם את שולחת ידיים אני בצרות שעולה מסביב, סיבבת את הראש בא לכל תל אביב שמישהו ישים לי כבר קרח בקוס חם פה לעלה ואין שם למעלה כמו איזה מטוס פתאום התפנה לי את המקום לא מתפתה גם בעד שלום ואת היא מושכת אותי בדיבור אם נתאפס אני גמור עושה כל הערב עיניים יש לי אישה מחכה לי בבית מאמי אני לא מחפש בעיות אמא שולחת ידיים אני בצרות יפה במועדון זה לא יקרה בינינו לא בגלל שאני סנוב אני לא בעניין אל תצרפי לי את הזמן